ולחבר'ה צעירים יותר, שאפתנים, השתחררו רק עכשיו נגיד מהצבא, איזה עצה אתה יכול לתת להם? עצה להקשיב לה? אם הייתה רק עצה אחת, שהייתי יכול לתת לחבר'ה צעירים, בוא נגיד אחרי צבא, שמתחילים את החיים שלהם, הייתי אומר להם, שימו את עצמכם בסביבה של אנשים שאתם רוצים להיות כמוהם. שימו את עצמכם בסביבה של אנשים שאתם רוצים להיות כמוהם. בין אם מדובר במקום העבודה, חברים, לא משנה מה, מסיבה אחת מאוד פשוטה. אתה תהפוך למי שאתה נמצא בסביבה שלו רוב הזמן. חוק. אי אפשר להתעלם ממנו. ולכן, הייתי יכול לדבר על הרבה דברים בהקשר להצבת מטרות, או שאפתנות, או דברים כאלו, אבל תכלס, אם אתה תהיה בסביבה של אנשים שאתה רוצה להיות כמוהם, אתה תהפוך להיות כמוהם. אתה תסגל את התכונות שלהם, את המאפיינים שלהם, הרבה דברים, ואתה פתאום תהפוך להיות האדם הזה שדומה להם. אז אם הייתי יכול לתת עצה אחת, זו הייתה העצה הזו, כי אני חושב שהיא המפתח להשיג הרבה מאוד דברים בחיים, ולהגיע ולממש את עצמנו, ולהגשים את עצמנו, ובעצם לקיים את כל הקלישאות שהן לגמרי נכונות, והעצה הזו היא הבסיס. פשוט לשים את עצמנו בסביבה של אנשים שאנחנו רוצים להיות כמוהם. ואגב, גם הצד השני של המטבע הנכון, של להתרחק מאנשים שאנחנו לא רוצים להיות כמוהם. זאת אומרת, מצד אחד לשים את עצמך רק בסביבה של אנשים שאתה רוצה להיות כמוהם, ומנגד, להתרחק מכל אדם שאתה לא רוצה להיות כמוהו ככל שאפשר. לפעמים זה אפילו משפחה. אז אתה לא יכול, אבל אז אני אומר לצמצם מגע. לצמצם מגע ופחות להיות בסביבה של אנשים שמורידים אותך ושגורמים לך להיות פחות טוב ממי שנועדת להיות. לשים את עצמך בסביבה של אנשים שאתה רוצה להיות כמוהם, בעיניי, מפתח להצלחה. יש איזושהי עצה שהיית אומר לאותם חבר'ה לא להקשיב לעצה הזאת? או, כן, בטח. לא להקשיב לאף עצה של מישהו שלא השיג את מה שאתם רוצים. וזה עצה שהיא כאילו שורשית. לא להקשיב לאף עצה של בן אדם שמרשה לעצמו לתת לכם עצות, והוא בעצמו לא עשה את מה שאתם רוצים לעשות, לא השיג את מה שאתם רוצים להשיג, הוא לא דומה למי שאתם רוצים להיות. אל תקשיבו, אני יודע שיש הרבה שיגידו מכל מלמדה השכלתי, או תלמדו מכל בן אדם, כל בן אדם יש לו את הכבוד שלו, אז תקשיבו לו. זה לא קשור לכבוד. אין לי בעיה להקשיב. אני לא חייב אבל לפעול לפי העצות של אנשים אחרים, ואני אולי אדייק את העצה ואני אגיד, אל תפעלו לפי שום עצה של בן אדם שהוא לא walk the talk, שהוא לא חי את מה שאתם רוצים. כי לבן אדם הזה אין שמץ של מושג על מה אתם מדברים. היום קל יותר לאנשים לתת עצות, אנחנו חכמים מאוד כשמדובר בלתת עצות לאנשים אחרים. אבל לפני שאתם שואלים בן אדם איזושהי שאלה כדי לקבל עצה, קודם תוודאו שהוא אכן מי עשה או השיג, את מי שאתם רוצים להיות, מה שאתם רוצים לעשות, או מה שאתם רוצים להשיג. אם הוא לא עונה על הפרמטר הפשוט הזה, אין בעיה להקשיב למה שהוא אומר, אבל אם אתם תפעלו לפי העצה שלו, אתם תעשו את טעות חייכם. גם אם היא נכונה אגב. פשוט כי זה לא בן אדם ללמוד ממנו.